אני לא מבינה את הידיעה הזאת. מה? האמריקנים מעריכים כי איראן יכולה לפתח פצצה גרעינית תוך שנה. מה לא ברור? לא ברור לי למה נותנים כזאת ידיעה. זה נראה עזוי לגמרי. למה? כי מה זה קשור להדרת נשים? ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. התוכנית שנלחמת ללא לאות, בגזענות, באפליה ובחרדים. ונפתח בכמה ידיעות. כמו בכל שנה, שוב הם מתכנסים תחת קורת גג אחת לכל תשועות הקהל. הימני הקיצוני, השמאלני הקיצוני, ההומו, השמן, הדוגמנית לשעבר, הדתייה והערבייה. ופרשנים מעריכים כי השנה דיוני הכנסת יהיו לא עתימי תמיד. 14,000 כרטיסי אשראי של ישראלים דלפו לרשת בעקבות פריצה של האקרים סעודים. במקביל נמסר כי דירוג האשראי של סעודיה ירד לאחר שנתגלו בה 14,000 כרטיסים עם חשבונות במינוס ענק. ראש ממשלת טורקיה רצ'יפ ארדואן אמר לראש החמאס איסמעיל הנייה, אני מקווה שהפלסטינים יתאחדו לכדי דמוקרטיה חזקה. הנייה אמר בתגובה, תמיד ידעתי שארדואן הוא מנהיג גדול ועכשיו מתברר שיש לו גם חוש הומור. תשדיר אחד ואנחנו חוזרים. זהו אילן גרפל. בקיץ האחרון הוא נסע למצרים כדי להפגין בכיכר תחריר. הוחזק חצי שנה במעצר שווא ושוחרר תמורת 25 סוחרי סמים ומבריחי נשק. לאחרונה אמר שהוא אינו מתחרט על נסיעתו והוא סולח למצרים. כמו אילן גרפל, יש עוד רבים. גם הם ראו במו עיניהם את המציאות, אך אין להם את היכולת לעכל אותה. אם כל אחד מאיתנו יתרום נקודה אחת של IQ, נוכל להביא שכל לכל כך הרבה אנשים. דמיינו את השמחה שלהם כאשר הם יוכלו ממש לחשוב, לחבר משפט עם היגיון פנימי. חישבו כמה מהם נוכל להציל כאשר הם יבינו מי מסוכן ומי לא. אם נפתח את הלב, נוכל לתת להם חיים חדשים. זה בידינו. חייגו עכשיו 1-800 IQ לנזקקים. כי לכל אחד מגיע טיפה של שכל. מאמר מפתיע של העיתונאי זירון לוי התפרסם בעיתון הארץ, ובו הוא טוען שהמתקפה על החרדים יצאה מכל פרופורציה. ערב טוב, זירון. ערב טוב. זירון, מה בעצם אתה רוצה לומר? אני אומר באומץ שבזמן שמתנחלים מכוערים יורים לילדים בראש, חומסים אדמות, עוקרים עצי זית ותוקפים חיילים, שאני שונא גם אותם דרך אגב, אז מה רוצים מהחרדים? ליבי איתם. אני נדהמת מהתעוזה לומר דברים שכל כך הולכים נגד הזרם. כן, גם אני, כן. מה אלחנן? כלום, אני רק רוצה לשאול... מה אתה רוצה לשאול? נראה לי שדווקא כן עסקו במתנחלים, רצו לקבוע שנוער הגבעות הוא ארגון טרור. ועוד איך ארגון טרור לכל דבר ועניין. טרוריסטים ועבריינים, ובמקרה יש לי מפה תמונה של מתנחל עם כיפה זורק אבן. אז אני אומר באומץ, מה רוצים מהחרדים? מה אומרים השכנים שלך על הגישה הכמעט ימנית הזאת? לא יודע, כבר שנים אני לא מדבר איתם ואני לא מפחד מהם. יש אנשים הרבה יותר מפחידים. למשל? למשל, דוגמה שעולה בדעתי כרגע, המתנחלים. כשהם לוקחים דם של ילדים למצות ועושים... אבל אנחנו לא מדברים עכשיו על המתנחלים. בדיוק. אני לא מדבר עכשיו על המתנחלים שהופכים דוכנים, משמידים לערבים את העדרים, ומקים נשים, מוכרים אותם לעבדים בסודן, וזורקים אותם לתנינים, ומקימים מחנות ריכוז. אני מדבר על... על מה? החרדים, ואיך שאתה מגונן עליהם באומץ. בדיוק. זרעון, מה לדעתך הפתרון למשבר? ובלי מתנחלים. ברור שבלי, כי אנשים כמו אלחנן... מעדיפים להתנפל על חרדים מסכנים בזמן שמוסקי זיתים תמימים בשומרון נופלים קורבן למתנחלים. מסתערבים. מה אתה דוחף לי מתנחלים בכל מקום? חברת הכנסת מבלד חנין זועבי מחתה על כך שהושעתה ליום אחד ממליאת הכנסת בעקבות דחיפת מאבטחת לפני מספר חודשים. זועבי אמרה, בסך הכל דחפתי מאבטחת, ומתייחסים אליי כאילו הייתי שותפה לאיזו התקפה של מחבלים על חיילי צהל. אב ובנו מאוספיה נעצרו אחרי שניסו לתקוף שוטרים בעזרת מסור חשמלי. פרקליטה מסביר, מרשי אינם אנשים אלימים,
הם רק ביקשו לנסר באוויר כאות שמחה לרגל אירוע משפחתי. שוב נדחתה החלטה בעניין החוק למינוי שופטי בגץ. ערב טוב לראש הממשלה בנימין נתניהו. שלום וערב טוב רונית. מר נתניהו, החברים שלך בימין לא יכעסו עליך? קודם כל הם צודקים, יש פה עוול מתמשך. אבל בשמאל טוענים שזו סכנה לדמוקרטיה. נכון, חוק הזה יהיה עוול בלתי נסבל, ואני לא חושש לומר, סכנה לדמוקרטיה. ליברמן חושב אחרת. אוי, באמת? מתי הוא אמר את זה? גם הוא צודק, דרך אגב, ואני עומד איתן ואומר את הדברים האלה קבל עם ועולם. אבל דן מרידור מתנגד לזה בתוקף. אני רציתי לדבר עם דן, אבל לא יכולתי. כי הנורה במסדרון שלו התקלקלה והיה חושך. אמא. אני לא מבין, מה דעתך בעניין? בהחלט. מה בהחלט? בהחלט. אני אגיד לך בדיוק מה דעתי אלחמן. כן? אני אגיד. מתישהו. למה דווקא עכשיו? מה הלחץ? אבל איך אפשר ככה? למה את צועקת אליי? מה, אני אמרתי משהו לא בסדר? אתה לא אומר כלום. אז בגלל זה לצעוק? די, זה מפחיד, אני אגיד מה שאת רוצה. אני רק רוצה לדעת מה דעתך. אני לא יודע, תחליטי את. היא? לא, גם אתה. רגע, אתה כועס? אני לא התכוונתי להעליב. רגע, שנייה, רגע, אתם מצלמים את כל זה? תגידו, רגע, מיכאל בן ארי, גם הוא יראה את זה? אמא, תגידו לו שגם הוא יכול להיות שופט אם הוא רוצה. וגם זהבה גלאון ואובמה והמתנחלים. ואתם... מי שתרצו. מר נתניהו, אנחנו רק מנסים להבין מה אתה רוצה. את החתולה שלי, מיצי. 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 איפה את? בואי מיצי, הולכים הביתה. בואי מיצי, בואי. בואי מיצי, בואי. די, נמאס מהם. הם מצהירים בפירוש שהם לא ציונים, נכון? הרי גם לא משרתים בצבא. אפילו יש להם את החוצפה לא לעמוד דום בצפירה ביום הזיכרון. אני אומר בפירוש, שיעופו לנו מהמדינה אם לא טוב להם פה. שילכו להזזל עם הבגדים המסריחים האלה, שהם לא מחליפים אף פעם, ובעיקר עם היחס הפרימיטיבי שלהם לנשים. איך מרשים דבר כזה במדינה דמוקרטית? איך? העיקר שהם משריצים כמה שיותר ילדים כדי לסחוט את הביטוח הלאומי ולחיות על חשבוננו. יש להם כמה חברי כנסת, אז הם חושבים שמותר להם הכל... צריך להגיד להם, ככה זה אצלנו, ואם הם יעשו בעיות, לזרוק את כולם לכלא. אבל את כולם! השאלה אם יהיה מקום בכלא לכל כך הרבה ערבים. נסיים בידיעה משמחת. חברת הכנסת זהבה גלאון הודיעה שתתמודד בפריימריז הקרובים על ראשות מפלגת מרץ. גלאון אמרה, בניגוד למפלגות גדולות כמו הליכוד, קדימה וישראל ביתנו, אני יכולה לשמור על קשר עם כל אחד מהמצביעים, אני הרי מכירה את כולם באופן אישי. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. או איזה עיתונות שאתם רוצים, אני לא יודע מה מקובל.